נתתם ליד. כדור הארץ הוא מיוחד. תראו את השמיים, הם מדהימים. תראו את השדות הארוכים, היפים, הכל מלא בחיים. שאותך ואותי הם עוטפים. גולשים מפסגות, ההרים הגבוהים, הערים שמחוסים בשלגים. אז איך נחזור כאן לאהוב את מה שיש לנו סביב? נפסיק לכרות את העצים, נפסיק לשפוך פסולת לימים. נבין וננקוט באמצעים, נפסיק להרוס את החיים. נחזיר את החיוך לעולם, נשמור על כולם. החברים שלכם, משפחת גיבסון, כבר עזבו. ממש כמו רוב התושבים בכפר שלנו. החיים כאן כבר בלתי אפשריים. כפי שאתם רואים, האדמה מתחתנו קרסה. זה מה שדבי, הבת של משפחת גיבסון, סיפרה לנו שקורה כאן. האדמה שלנו כאן הייתה קפואה במשך אלפי שנים, ועכשיו היא בוקעת. אולי בקרוב נאלץ לעזוב את הכפר שלנו. אז לאן החברה שלנו דבי הלכה עכשיו? נו טוב, עם התחממות הכדור ועם בקיעת האדמה הזאת, לצעירי הכפר אין כאן שום עתיד. לכן הם החליטו כולם לעבור לעיר, וההורים שלהם יצאו איתם. היי, זה לא אני, הוא התחיל. הוא התחיל. ומה איתך? למה אתה נשאר כאן? מה אתה מתכוון לעשות? ארבעת הבתים בכפר שלנו עדיין ראויים למגורים, ואנחנו הזקנים, אנחנו אנשים של הרגלים. אבל כלבי הים נעלמו מכאן, וגם האיילים נעלמו. המצב כאן קשה מאוד. לכן, בקרוב מאוד, גם אנחנו נאלץ לעזוב את המקום. בכל מקרה, איך אנחנו נוכל לעזור להם עכשיו? ואחרי שפרסמנו מאמר ממש רציני על זה בעיתון שלנו, אני עדיין זוכרת את הכותרת, אלסקה בסכנה, שומרי התרבות של העולם מתבקשים לבוא לעזרתנו. זה עדיין מתאים גם לכותרת של היום. נכון, וגם שלחנו להם קצת עזרה. כן, אבל בעיקר עזרה של מילים, לא באמת משהו שיכול לעזור כן להם. אתם כן עזרתם להם, ילדים, אנשים, ארגונים ואפילו ממשלות אולי כבר התחילו לפעול לטובתם. מובן שזה עדיין לא מספיק, כל העולם צריך להשתתף במאמץ. זו בעיה עולמית. היי, תראו, הנה שם. הם רזים כל כך, הם נראים רעבים. כן, העולם השתנה גם מבחינתם, ואי אפשר לעשות כלום למענם. אבל למה, מאסטרו? למה אי אפשר לשנות את המצב? בתחילה הייתה שכבת האדמה הקפואה כאן מלאה בדשא, בחזזיות ובעצות. ואז באו הלמינגים, השואלים, האיילים, סוסי הים, כלבי הים וגם הדובים. כן, כן, הדובים היו במקור בצבע חום לפני 200 אלף שנים. הם הפכו ללבנים מפני שככל שהיו לבנים יותר, כך הם יכלו לצוד טוב יותר. אז כל חיות הפרא האלה חיו כאן בשלום. עד שלא נותר הרבה קרח, לא נותרו חיות שעכשיו יצאו לחפש את המזון שלהן במקומות אחרים. אבל הדובים האלה אין שום סיכוי לתפוס טרף בטריטוריות שלהם. גם אם הוא חזק כל כך ודבר לא יכול לעמוד בפניו, וגם אם הוא יכול לחיות שישה חודשים בלי שום מזון, כשהוא תקוע על קרחון סף, הוא גובע כמו כולם. למה הם לא עולים צפונה יותר? כדי למצוא עוד קרח ועוד מזון. אתה יכול להסביר לי, מאסטרו? הם כבר נמצאים בצפון הרחוק. הצפון הרחוק יותר מלא בסתם שכבות קרח נמסות. טוב, למה לא ניקח אותם לקוטב הדרומי?
אתה אמרת שבינתיים הוא די ענק וכפול לגמרי. כן, באמת, יש שם שטח רב ויבשת קפואה לגמרי, אבל גם שם יש טמפרטורות של מינוס 60 מעלות, וזה יהיה קטלני מבחינתם. לא, לא, אין שום מקום אחר לדובי הקוטב האלה ולא לבני האדם. ולחשוב שבמשך מאות על גבי מאות, השטח הזה של האוקיינוס היה כפול לגמרי. הוא הפשיר עד כדי כך? איך זה קרה, מאסטו? טוב, בערך מיליון קילומטרים רבועים של קרח נמסו ונעלמו לגמרי רק השנה. מה הגודל של מיליון קילומטרים, אדוני? כמעט כפול מהגודל של כל צרפת. אתה מבין את זה עכשיו? כל הקרח הנמס הזה יעלה את מפלס המים באוקיינוס, נכון? או, לא, פיירט, לא. אפילו שהקרח היה קפוא במשך כמה עידנים, הוא רק מים. אין אדמה שתומכת בקרח הזה בקוטב הצפוני, והמים לא עולים בזמן שהקרח נמס. טוב, תראו, טוב, אבל אתם כבר יודעים את כל זה, כמובן, אה? אם הקרחונים של גרנלנד היו נמסים, זה כבר היה סיפור אחר לגמרי. מה היה קורה אז, מאסטרו? מתחיל להיות קר, ילדים. הגיע הזמן לאכול משהו. בשם כולנו כאן, אני רוצה להודות לך, קפטן, על שהסכמת לארח אותנו בסיפון שלך. זה יעזור לנו להבין טוב יותר את ההתחממות העולמית שמשפיעה מהר כל כך על הכוכב שלנו. ולהבין את הצורך בדחיפות של המאמצים שלנו כדי להציל את העולם. אני עומד מאחורי המטרות שלכם, ילדים, והמאסטרו הוא חבר ותיק שלי, אז... כן, בטח. לדעתי התאים שלך לא נוחים בכלל. נכון שאני צודק? נו, אני צודק, לא? מחר אנחנו נתקרב לחוף של גרנלנד, שם יהיה יותר קרח. חבל מאוד שתצטרכו לחזור עכשיו. תגידו, ידעתם שהמעבר לאוקיינוס השקט כמעט פתוח לגמרי עכשיו? מה, באמת? תוכל לספר לנו על זה? מפרץ בפין מוקף בארץ האינויטים. אנחנו נמצאים ממש כאן. הנה, במקום הזה. לפני זמן לא רב, היה כל זה קרח אחיד. במשך כמה עידנים ספינות רבות ומאות אנשים מכל מדינה בעולם ניסו באומץ אבל ללא הצלחה למצוא מעבר דרך המבוך הזה של המצרים המוקפים בארץ שקפואה יותר מסלע מוצק. אף ספינה לא הצליחה לעבור כאן. רבים אפילו לא חזרו. הספינות נתקעו בתוך הקרחונים. ועכשיו אנחנו יכולים לעבור כאן. רק תתארו לכם, תראו, אתם עוברים כאן ממש מתחת לאי דבון, בדרך הזאת, ואז מגיעים לאי ויקטוריה, שמוביל אתכם ישר לפנים, והנה אתם כבר באוקיינוס השקט. גושי הקרח של הקוטב היו צריכים להתכווץ בחצי כדי שזה יהיה אפשרי. מהאוקיינוס האטלנטי עד השקט דרך הקוטב הצפוני. ממש לא יאמן. אז מה זה משנה בכלל עכשיו, אה? זה משנה לספינות ששטות מאירופה לאסיה וצריכות לשוט 7,000 קילומטרים פחות מהרגיל. שליש מהדרך ממש. אז שליש פחות של אנרגיה, זמן וכסף. ההערה שלך על התאים הקטנים אתמול בלילה הייתה ממש משהו. אתה מנומס כל כך, אתה לא חייב להישאר כאן, אתה יודע. תוכל לרדת בנמל הבא שנגיע אליו, או אולי בקרחון הבא. הנה, מה עם הקרחון הזה? בודד מדי? אולי נוכל למצוא לך איזה כלב ים בודד או משהו כזה. או! לא, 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 דובים, זה יהיה הרבה יותר טוב. יופי, ממש מצחיק. קרחון בימין הספינה, קרחון מימין. כש
כשגוש כזה ניתק מהקרחון הגדול ונופל לתוך הים, עדיף לא להיות קרובים אליו כל כך. מה שיפגע בכם הוא צונאמי רציני. תסתכלו בקרחון הזה של גרנלנד. הקרח לא צף על הים, זה גשם שקפה ושקע באדמה במשך מילניום שלם. אם הוא יימס, אז נוכל באמת לראות את מפלס המים עולה בים. מה, וזה עלול להימס? הגושים האלה, ואפילו הקרחונים הגדולים שראינו קודם, מקורם מקרחון שנראה ממש כמו זה. כשהים היה קפוא, הוא סיפק תמיכה לבסיס של הקרחונים האלה. עכשיו, עם התחממות של כדור הארץ, כמה מהקרחונים נמסו, והם שוקעים מתחת לבסיסים של הקרחונים האלה. מפני שאין להם יותר אחיזה בקרח של הים, הגושים האלה גולשים לכיוון הים הפתוח. אתם רואים את זה? קדימה, תעלה! אוקיי, רק תיזהר מאוד, זה עלול להיות מסוכן. וואו, זה ממש מדהים! תרד עכשיו משם, מספיק כבר, פיירו! למה הוא תמיד ראשון, אה? גם אני יכול לעשות את זה! הצילו! תעזרו לי! אני לא מחזיק מעמד! אני מקווה שהטיול שלכם בקוטב הצפוני עזר לכם מאוד. כן, עזר לנו, עזר לנו מאוד. והוא גם היה מענה מאוד. בטח, כן. שמענו המון על המעבר הצפוני החדש הזה. טוב, אוקיי, אבל בעבר ספינות בטח עברו בנתיב אחר לגמרי. אני יכול לענות, מאסטרו? ברור, כן. הנה, המעבר הצפוני. וכאן אתם רואים את המעבר הישן והארוך יותר דרך תעלת פנמה. אבל מיכליות הענק גדולות מדי וחייבות להקיף את קייפ הורן, שזה נתיב ארוך ומסוכן מאוד. בזמן שאתם הייתם בצפון, אני ראיתי בטלוויזיה שמצאו שם המון המון נפט לא מזמן. זה לא יגרום עוד סיבוכים, אדוני? כן, לצערי הרב, כן. בינתיים הנפט עדיין נמצא שם תיאורטית, אבל תראו את הרוסים. רק ליתר ביטחון, הם שלחו לשם את אחת הצוללות הקטדות שלהם כדי להציג שם את הדגל שלהם בעומק של 4,300 מטרים בקרקעית האוקיינוס. לאף אחד כאן אין זכות על קו החוף כמו שלנו יש. האדמות האלה שייכות לנו. אני מצטער, אבל המחקרים שלנו מוכיחים שהאדמות האלה הן התרחבות טבעית של השטח הקנדי. בבקשה רבותיי, כאן אתם רואים את רכס לומונוסוב שמחובר לגרנלנד ששייכת לדנמרק. אז האדמות האלה שייכות לנו. אם תרשו לי רבותיי, תרשו לי. האיים האלה שקרובים לקוטב הם נורווגים, לכן השטח הזה שייך לנו. ואז כמובן אלסקה שייכת לאמריקאים. תסלחו לי מאוד, אבל עם כל הכבוד, האדמות האלה שייכות לנו. אני לא מוכן לדון. די, תרגעו, אין צורך להתווכח. הם לא אומרים כלום, אבל הם שולחים לשם שוברי קרחון, צוללות ועוד צעצועים אחרים כדי להשגיח על מה שקורה שם בקוטב. אנחנו בטח נראה עוד כמה דוגמאות של הישגים מודרניים שכאלה שקיימים שם. למשל מגדלי קידוח ועוד כמה חידושים מודרניים שהורסים את הסביבה.
בואו רק נקווה שהם לא יתחילו להילחם על השטחים האלה. זה באמת הזמן להתווכח על אזורים בכדור הארץ שלנו בזמן שצריך כל כך שכולנו נשמור עליו ונשגיח עליו? ומה בדיוק אתם מצפים? הסיכוי לחיבוש ולרווח גדול הופך את בני האדם לחרשים ולאילמים לכל דבר. תראו, אני רוצה לתת לכם עוד דוגמה אחת. דבר לא ימנע מהמדינה שלנו להמשיך בפיתוח כאן. לא, דבר לא ימנע מהמדינה שלנו להמשיך בפיתוח כאן. אבל מהר מאוד הזיהום שהם יגרמו לו והדרך שבה הם יחנקו את האטמוספירה ויגבירו את חממות כדור הארץ יגרמו להם לנהוג בהיגיון. כרגע אלה אנשים שלא רוצים לדעת ולא לשמוע את האמת. מה יקרה להם אם הם לא יבינו מאסטרו? להם לא יקרה כלום. טוב, אז מה יקרה לכל השאר מאסטרו? אי אפשר לעצור את הסינים, את ההודים, את הברזילאים ואת האחרים שרוצים לפתח עוד את המקום. מובן שאי אפשר, אז צריך להראות להם דרך אחרת, לתת להם דוגמה אחרת. אם לא... אם לא, אז מה כן? טוב, אם נמשיך להתנהג בצורה כזאת... הזיהום שאיתו אנחנו צריכים להתמודד ונצטרך להמשיך להתמודד גם בעתיד. אתם מבינים, ילדים? כדור הארץ כבר חווה פעם התחממות דומה לזאת? כן, כמובן, לפני יותר משלושה מיליארד שנה, כשהיו התפרצויות הרי געש ועוד התפרצויות שיצרו את צורת הכוכב שלנו. זה קרה בערך לפני 400 מיליון שנה, אבל אז לא היו כל כך הרבה בני אדם בעולם. לא היו בכלל הרבה אנשים שם. אתה צודק, גרומו, לא הרבה. היו שם רק דינוזאורים. טוב, אני מצטערת. אנחנו יודעים עד כמה אתה אוהב דינוזאורים, אבל לא היו דינוזאורים לפני 400 מיליון שנה. מה, כן? אבל עדיין זה לא אומר לי מה התחממות כדור הארץ תעשה. שינויי טמפרטורות קיצוניים, שערות בגלל מסת העננים שיזוזו בגלל החום. זה לא נשמע לך מוכר כל כך? או בצורת, רעב וצמא בכל רחבי העולם. זה לא מזכיר לך משהו? רעב בכל העולם? עם כל האוכל הזה שדוד שלי מגדל? וצמא? לא, ממש לא נראה לי. כל הקרחונים האלה שעל הערים הם די גבוהים, והם לא ייעלמו ככה פתאום, נכון שלא? הקרחונים כבר מתחילים להיעלם בכל העולם, גרומו. כדי לעזור לכם להבין טוב יותר את הבעיות האלה, אני חושב לקחת אתכם לסיור קצר בקרחונים האלה. אתם רוצים לנסוע לשם? מה אתם אומרים? אין צורך בנאומים ארוכים. אתם כבר תראו איך זה היה לפני זמן קצר, וגם תוכלו לראות איך זה נראה היום. למרות העובדה שהקרחון הזה במון בלן מתחיל בגובה מרשים ביותר, קילימנג'רו הר בגובה 6,000 מטרים. בואו נראה מה נשאר ממנו. ואפילו זה לא יחזיק מעמד הרבה זמן. מה שאתם רואים כאן באלסקה, ילדים, הוא השאריות של מה שהיה פעם הקרחון המרשים ביותר בכל עולם שלנו.
פסגות האנדים האלה בפרו הם גם בגובה של 6,000 מטרים. רק תראו איך ההר הזה נראה פעם בעבר. קרחונים, שראיתם כמה דוגמאות כדי להסביר מה קורה איתם, מספקים באביב כמות של 70% מכל מי השתייה בעולם שלנו. אז מה בדיוק יקרה להם? יהיו פחות מי שתייה לתושבים, בזמן שהאוכלוסייה הולכת ומתרבה כל הזמן. זה עלול להוביל לעימותים קשים מאוד. ומה עם הקוטב הדרומי? היינו רוצים לנסוע גם לשם. כן, נכון מאוד. אנחנו מדברים עליו כל הזמן, גם שם יש מים, נכון טיינו? כן, זה לא רחוק כל כך מדרום אמריקה ומפרו, נכון? לא רחוק כל כך, טוב. בערך 10,000 קילומטרים משם. שהסברתי לכם, לא חם כל כך בקוטב הדרומי, מינוס 60 מעלות, ויורדת לפעמים אפילו למינוס 90 מעלות. אז אם אתם לא מצוידים כמו שצריך לנסיעה כזאת, זה יהיה בלתי נסבל מבחינתכם. בטמפרטורות נמוכות כל כך, אנחנו לא נוכל לראות את האפשרה של היבשת ששכבות הקרח בה הן בעובי 3 קילומטרים בערך, ונוצרו במשך מילניום שלם. כל זה קורה רחוק מאוד מאיתנו. אני עדיין לא מבין מה זה יגרום לנו, מאסטרו. גם אני לא. נו, מה נעשה עם שניכם, אה? הנה, תקשיבו לניקולס סטרן. הוא כלכלן מכובד מאוד בכל רחבי העולם. אולי הוא יוכל להסביר לכם את המצב. כשהטמפרטורות עולות במעלה אחת או שתיים... שהן עולות 3 מעלות? אולי כדאי שנפסיק כאן. בכל מקרה, הכל עדיין לא צפוי לגמרי, וזה לא יקרה תכף ומיד. ועליית 2 המעלות שעליה דיבר סטרן קודם, זה כן צפוי? כן, בטח, לא בעוד כמה מאות שנים, אבל מי יודע. עכשיו אתם יודעים מה הן פעילויות בני האדם שמאיימות על עתיד כדור הארץ שלנו. יערות עד נחרטים לגמרי, נשרפים ומושמדים, הנהרות והימים מזוהמים ומלוכלכים לגמרי. היערות האלה והימים שימשו כדי לספוג את מרבית הזיהום שלנו. ובני האדם עדיין מזהמים, מזהמים יותר ויותר, ומונעים גישה לחום שיחזור ויחדור שוב דרך האטמוספירה. אז ממש ברגע זה אנחנו צריכים לקצץ בחצי את צריכת האנרגיה המתחדשת שלנו. זה יהיה לא קל, אלא אם כן נפעל כולנו יחד. מפני שהרבה אנשים עדיין מחבבים את שני החברים שלנו כאן, הם צריכים לראות ולהרגיש את הדברים ולהאמין בהם. ומה עוד? מה עוד עושים בעניין? טכנאים, מדענים, ארגונים וארצות שונות פועלים כדי למצוא פתרון למצב. בואו נקווה שהידע של האדם והחוכמה ינצחו בסוף את הסיכונים. תראו מה קיבלתם ליד, כדור הארץ הוא מיוחד. תראו את השמיים, הם מדהימים. תראו את השדות הארוכים.